ועל כן, בדיעבד, אם לא מנחו את הכרת והעקבה, אלא ישר לקחו ותיחו אותו, מותר. יש אנשים, כמו שאמרתי, שמולגים את הכרס. כמו שיער, כמו זה שמנונית עבה, וגם הפרש, אז זאת, מולגים את זה קודם במים רותחים, ואחר כך שמים את זה בזוחש. כך קרה לפני 30 שנה, באו עולים בפרס, לא ידעו את ההלכה. לפי תומם. לקחו את הכרס הזה, ומלגו אותו במים רותחים, כדי שיצא כל השמנונית, כל הלכלוך. בא אחד, שכן שלהם, עשיתם על זה מליחה, אומרים, לא, לא עשינו. מה זה? זה נהיה טרף. שמתם אותו בלי מליחה, בלי הכשרה, איך נשים אותו מים רותחים? לא ידעו. מה לעשות? באו לשאול אותי. מה נעשה עכשיו עם הכרס הזה? אמרתי להם שזה מותר. מרן, אני אתיר. אבל כנראה שזה לא שוכנעו, הלכו אצל הגאון הרב רבי שמשון פולונסקי, הוא היה רב שכונת בית ישראל. היה באמת גאון, מורה הוראה. הלכו אצלו ועשר להם. אסור לאכול את הכרס הזה, למה לא מנחתם אותו לפני המליגה? אף פעם חזרו אליי. אמרתי, מה אתה חוזר אליי? לא אמרתי לכם שזה מותר. אמרו, אבל שאלנו רב אשכנזי ואמר לנו אסור. אמרתי להם, רב אשכנזי, קודם כל, הוא סובר כמו הרמה. הרמה אסר בכרס. אמר בכרס זה אסור. לפי שכך כתב רבנו תם, שזה אסור. טוב, הוא אשכנזי, אבל אני לא יודע שאנחנו פרסים. אנחנו ספרדים אנחנו. למה אסר לנו? הלכי אליו. כבוד הרב, למה כבודו אסר להם? כבודו יודע, אני נענה מכבודו, שמרן התיר. אנחנו קמנו הוראות מרן. הוא אומר, נכון, אמת, מרן מותר, אבל פרי חדש הסכים עם הרמה. פרי חדש היה מרד יעטרר, בחזקיה דסידווה, הוא חי לפני 300 שנה, והוא היה מרד יעטרר בירושלים. איך לחלוק עליו? אמרתי לו, בזמן שמרן כותב נגד פרי חדש, עד שתתפוס רבה של ירושלים, תתפוס את מרן, שהיה רבה של ארץ ישראל כולה. אנחנו גמרנו לראות מרן. כשיש מחלוקת בין מרן ופרי חדש, לא שומעים לי פרי חדש, שומעים לי מרן. מנהל לך זה. אמרתי לו, אני אבהיר לכבודו ספר וראה לכבודו. היה לי ספר, נחפה בכסף, של הגאון רבי יהונה נבון, רבו של הרב חידה. אז לקחתי את הספר וראיתי לו. במקום שפרי חדש חולק על מרן, אין לזוז בדברי מרן. טוב, הסכים. פסק שמותר, חזר בו, פסק שמותר. צריך לדעת כללים, במה אנחנו פוס אנחנו נוטים דברי מרן. לא כל פעם, על פי רוב אנחנו הולכים כמו מרן. כל מה שאומר מרן אנחנו שומעים לו. רק אם יש פרי חדש, יש לו מעלה גדולה שהוא היה מרן יעטרה. אז זה גם כן ראיתי לו. כשיש מרן יעטרה נגד מרן יעטרה, שניהם מרן יעטרה, מרן גם כן מרן יעטרה. כבר לפני פרי חדש קיבלנו הוראות של מרן. על כן, אם היה דבר כזה שמלגו את הכרס הזה ברותחים, לפני שהם ניחו אותו, לפני שהכשירו אותו, מתירים אותו בדיעבד. לכתחילה לא יעשו כן.